כבר מעל ל-30 שנה שחברת רבינסקי מייצרת משטחי עבודה למטבחים ולחדרי רחצה, מחומרי הגלם המשובחים ביותר והמיוחדים ביותר מכל קצוות תבל. לוחות מיוחדים ומדהימים ביופיים. ברבינסקי תמצאו מגוון עבודות שיש ממגוון סוגים, ממשטחים טבעיים כמו גרנית, קוורצית ואוניקס, ומשטחים סינתטיים כמו גרנית פורצלן ומורנו גלאס. אז למה לדמיין כשאפשר לבוא לראות? את הלוחות ניתן לראות אצלנו במגרש בגודל מלא. במגרש תראו מבחר ענק של כ-1,500 לוחות בשלל טקסטורות, מרקמים וצבעים. במפעל של רבינסקי קיימת מכונת חיתוך ועיבוד מהמתקדמות בעולם, בעלת חיתוך מדויק. ההתקנה נעשית על ידי עובדי רבינסקי ומתבצעת תוך הקפדה על דקדקנות חסרת פשרות. בכל תהליך העבודה תהנו מליווי אישי ומייעוץ מקצועי, תהליך בשיתוף מלא עם הלקוח. אז אם אתם נגרים, קבלנים, אדריכלים או זוג שמתקרב להגשים את החלום הישראלי, בואו להתרשם, ליהנות מצבעים חדשים, טקסטורות, מגוון עצום, מחוויית קנייה מושלמת שטרם הכרתם. שירות, איכות ואחריות ללקוח.